לוקח אותו לסל, יופי של כדור, משאיר לווטינגטון שמחטיא שם מסנטימטר פעמיים. וושינגטון וקורטי פלס באיזשהו הסכם קיזוז. וושינגטון לפחות זורק, פלס עוד לא הוציא זריקה הערב. הוא מוסר טוב. אבל אתה חייב להראות איזשהו איום, הנה הראשונה של קורטני, הולכת פנימה. אלה הגיעו. אנחנו בענייני רזולוציות כבר כמה שנים, אתה יודע. גם בטכנולוגיה, וגם בכלל. ירושלים רוצה להגדיל את ההפרש שלה עם סטיל. רימונד, על הבייסליין, נותן לסטיל. פלס, לשלוש קורטני פלס, לא טוב. בסיטואציה הזאת שנתניה עם ההרכב הכי חזק שלה, בוקר היה צריך להישאר עם דנקן וסמואלס על המגרש. בוא נראה עכשיו מה ירושלים מוציאה. אין לה את רון סטיל, אני חושב שנתניה מבחינתה יכולה אפילו גם להם באזור. מי שנרגע בהפועל ירושלים זה דנקן, זה מה שקשור לצבירת נקודות. יפה מאוד, סיטואציה יפה של נתניה בהגנה, יפה מאוד. מוסר למורגן. חוטף את הכדור. נתניה עכשיו להתקפה, הוא גם מאבד אותו. פלס כל הדרך לדנק אדיר, קורט פתיחת המשחק, שולחת מהר את הכדורים קדימה ללימונד, לסטיל. פלס עכשיו הולך כל הדרך פנימה, קורטני פלס לא מצליח לעשות הנקודות, אצלנו 15. כן, אין בעיה. עוד כדור של נתניה ועכשיו ירושלים יכולה לרוץ עם קורטני פלס, סוחט את העבירה מגואטה. מפוזרת, פחדים לקחת זריקות, בסוף לוקחים זריקה פחות טובה. פלס, עוד שתיים, קורטני פלס. מה אמר לו? שישים ואחת, 38 אצלנו, זמן מצוין לעבור לראשון לציון. פלס, לימונד, החוצה לפלס, מוותר על הזריקה, עכשיו הוא עולה, זה בורח לו החוצה, הריבאונד של וושינגטון. סטיל, עם לימונד. דנקן, פלס, הולך פנימה, הגנה טובה של אורלנד והכדור עובר. הזדמנויות מירושלים לחזור למשחק, להוריד את היתרון הדו ספרתי לחד ספרתי. אבל אולי עכשיו ירושלים בהתקפה הזו עם פלס. עולה לשלוש, קורטני פלס, לא טוב. מה קרה להתקפה המסודרת ש... ואם נתניה לא תחזור דרך הקו, איפה היא תחזור כבר למשחק הזה? יש לה עוד שלוש דקות וחצי. נסות לעשות משהו. הרגליים כבר כבדות יותר. הכל הולך יותר קשה, אבל הנה... עברה, אבל בנושא של הכדורסל, הטענה שלו שיש שחקנים שהוא לא מבין מה הם הולכים לירושלים בשביל עוד כמה עשרות אלפי דולרים, בינתיים עבירה שם על פלס. ארוגה. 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 הנה, אתה רואה? הלחץ של ירושלים. פלס לוקח את הכדור הזה עכשיו. פלס לוקח לשלוש, לא הולך לשום מקום. דנקן על הריבה מקבל. לסמואלס, יש לו בדרך כלל את הטווחים האלה, הכדור הזה לא טוב. פלס על הריבה. מאיר טפירו, ינוקה על המגרש, מוצא שם את פלס, וושינגטון עליו, פלס בסיבוב,
הפועל ירושלים אמור לשחק לבד, זה חי, פתוח, ואחד עידו גור ייתן לנו דיווח על שני הצדדים. דני פרנקו בעיקר מדבר עם השחקנים שלו על ההגנה, על איך לעצור את סמרדו סמואלס בתוך הסוויצ'ים, למרות שהקבוצה שלו עולה באזורית לרבע השני. בצד השני שרון דרוקר אומר לשחקנים שלו, שש דקות שלמות לנתניה אובר דה לימיט, ואנחנו לא הולכים פנים מצוין. חוטפת כדור, מתפרצת של שניים על שניים עכשיו, שולמן לוקח את זה על עצמו, היה צריך לגמור את זה. אתה מנהל משחק כמו בצופים, אני לא יכול ברמות האלה. מאיר טפירו עומד לחזור בירושלים, רון סטיל עכשיו עם הכדור. הכדור הזה מגיע לפלס, יש לו שהייה נהדרת באוויר, אבל אין לו נקודות. לא חושב שיש לשרון דרוקר, זה את מאיר טפירו ורון סטיל, שניהם בדרך כלל מרגיעים אותו, עכשיו הם על המגרש והוא עדיין נראה יחסית שלם. פלס פנוי לגמרי, אולי סוף סוף, לא. ראש תעתע כאן באיש הגדול, הוא משאיר אותו על הרצפה. ליפשיץ, רון סטיל קצת מסתבך שם, אבל נותן כדור נהדר לפלס, ואולי אריאלי עכשיו קצת איבד את הביטחון מהזריקה. אורלנד אף פעם לא מאבד ביטחון. ריבאונד ירושלמי, דנקן יוצא קדימה עכשיו ומעדיף לעצור את הרכבת. טפירו מקבל, ארבע דקות אחרונות ברבע השלישי מתחילות עכשיו. סמואל שם עם יתרון גובה וכוח על מורגן, אבל לא מצליחים לאתר אותו. פלס זורק מרחוק. מה יהיה עם קורטי פלס היום? מה יהיה איתו? לקבוצה המארחת. אריאלי למורגן. אורלנד ראה שם כבר את הכדור בידיים שלו, אבל הגיע פלס והתערב בזמן. פלס עושה סל ועבירה. נעזוב. עוד כמו שאמרת, יום, יומיים ישכחו מזה. לימונד, לטפירו. פלס פנוי מהפינה, אבל זה לא הולך לו. פלס על הריבאונד של עצמו. יפה מאוד של אריאל. מתחת לסל, אבל לא הצליח. גואטה אבל קיבל את הזריקה. טפירו, עוצר, מוצא את פלס. עבירה של גואטה, תשמע, לזכות עירים על דנקן, אבל מה עושה דנקן? אין לה הרבה זמן לפלס. לימונד, לא בטוח שהם שמים לב. עכשיו פלס חייב לזרוק לשלוש, זה לא קרוב אפילו, וסמואלס. סיכום של העונה הזה, ויהיה כן עם עצמו, בוא נקרא לזה כך. אני בטוח שהוא יודע שהוא גם הוא עשה הרבה טעויות השנה, כולל בסיפור הזה של סיגלוביץ', שבוא נגיד, אם הוא נכון, אנא ספק פעם של הירושלמי. שלוש לזרוק, אריאלי לוקח את זה. לא נכנס, וושינגטון מרחף שם, אבל זה עובר מעל הראש שלו. לימונה. פלס לשלוש, אוי ואבוי. עושה את ההטייה לימונד, מגזים. מגיע שם לדבר וושינגטון, אומר לו, עזוב, לא תיכנס כאן עליי. הנה סטיל. קורטני פלס. עם הדריבל שלו, לטבט, כדור שלו יוצא החוצה, דנקן על הריבאונד. ברטי נאבק איתו, כדור ביניים. כמה הוא בא מסודר בראש, עד כמה הוא בא נחוש בשני צידי המגרש. ירושלים תתבסס גם על זה. כדור אצלו עכשיו. הנה לימונד. קדיר תקוע קצת. פלס זורק למורגן על הפרצוף. לא טוב, קדיר! יופי של כדור חוזר. ונקודות עם ישי קדיר. ירושלים פה תומך. לא, תן לספק. בסדר. לטירו, פלס. מחתים מסנטימטר פלס. למה קורטי פלס לא יצא החוצה? למה בן אדם? לא, לא במשחק. הם נוגעים בדבר. אנחנו רוצים שהקהל המקומי מבסוט בעניין הזה, ושלנו יהיה אחלה של כדורסל. זמן מצוין לקפוץ לשמוע קצת דיווחים משני הספסלים. כן, דני פרנקו רוצה לחץ על מאיר טפירו, אתם רואים את שומן שומר עליו צמוד צמוד בהובנת הכדור, והוא אומר לשחקנים שלו, לירושלים יש כבר ארבעה ריבאונד בהתקפה, תסגרו כבר לריבאונד הגנה. שחקנים נותנים לו מטר וחצי, והוא אומר תודה. עד המשחק הקודם לא זרק אף שלשה העונה, ותראה את פלס מחטיא פעמיים מתחת לסל, זריקות לא לעניין, אבדלי אומר, נתניה הגיע לקו רק שש פעמים כל המשחק עד עכשיו, ובעיקר רק פעמיים, והנה פלס המשיך להחטיא, לא מבין למה דנקן לא זרק, היה פנוי מקו העונשין. דנקן מוציא החוצה את לימונד. פלס לשלוש, זה לא הולך טוב. Anything you do, לעשות נקודות for the life of him. פלס בצד השני, שורף את הפרקט, מסתבך קצת, וושינגטון מועד, פלס מוצא את עצמו פנוי, מה יהיה? פה הוא, אתה יודע, פה הוא הכריע זריקה, אין לך קדיר,
יופי של תנועה מורגן, אין לו נקודות. פלס לוקח את הריבאונד, יוצא קדימה, שניים על שניים עכשיו. קורטני פלס מול וושינגטון. עבירת תוקף. גורי מונשין. מייל טפירו מול שולמן, שחזר לשחק. יופי, כדור לפלס, והנה הדנק שחיפשת. קבל. רוצה לראות את זה קורה. הוא אומר לשחקנים שלו, יש חמש דקות ואנחנו במינוס שלוש נקודות. אפשר לעשות את זה. ופוזיישן הבא, הוא רוצה תרגיל לוושינגטון. נחיה ונראה, הכדור אצל פלס. מול שולמן עושה עליו את הקרוס אובר, לא יכול לעבור, זורק לו על הראש, קצר ומכוער. עליה שחקן כמו קורטני פלס שלא לוקח שחקן עד הטבעת. קדימה. הפך להיות סוג של ציפור בנתניה. הנה טפירו עכשיו. מול קילינגזוט, זה מה שמקבל בחילוף. דנקן על מורגן, שניים עליו, הכדור יוצא החוצה לקדים. פלס עם התנועה, קורטני פלס. זה מה שהוא צריך לעשות, קורטני פלס. לא הולך לו מבחוץ. צמוד, עצבני ומותח. זה מה שרצינו, זה מה שקיבלנו. הכדור אצל קורטני פלס, סמואלס. מול קילינגזוורד, שניים מצופפים עליו, פרדי בא לעזור, הכדור הולך לפלס. יורה מחוץ לקשת, קורטני פלס! הסתכל לשמה. מגרז. ארבע הפרש, ירושלים. הנה פלס. תפיר עובר. שלוש דקות אחרונות, שלוש דקות של זמן כסף. סמואלס מול שניים, מוציא לסטין, לפלס, רוצה עוד שלשה, זורק עוד שלשה, זה פוגע עוד שלשה. פלס, ביופי של משחק, ארבעה אסיסטים, ארבעה ריבאונדים, 14 נקודות. מחזיר חזרה את נתניה לעניינים. הכדור אצל סטין. רוצה סמואלס את הכדור, בדווקא פלס לקבל. פלס מרגיש חם עכשיו. לוקח את ברדלי לתוך הצבע, זריקה קשה, הולכת החוצה. ברדלי עכשיו, לא מעיף לוושינגטון. שניות וארבע עשיריות של עונה שלמה. אני הייתי חוסם בשביל קורטני פלס, אבל הנה, כן. טפירו, מוציא את הכדור הזה. לפלס, נופל בתוך הצבע, עבירה של מורגן. קדיר, הולך עם קורטני פלס. עודר פנימה ונעצר בעבירה. דאבל אלבו, אז דנקן מתחיל למעשה בחוץ. שוב אורלנד, מהפינה, הפעם לא. אבל עכשיו בסיטואציה הזאת, שמרקו שומר על סמואל, ודנקן מקבל את מורגן, דנקן צריך לשחק לא מעט פעמים בפנים. קורטני פלס, אולי יפה שלו. לימונד מגיע מאחור, אולי יפה עכשיו. כדור מהיר, דנקן עודף את זה החוצה, זה של ירושלים. ג'וש דנקן פשוט אדיר עד עכשיו. בכדור הזה יוצא החוצה, יש של נתניה. אנחנו לשתי הדקות האחרונות של המחצית הראשונה כאן בקופסל. דנקן. אפירו הולך עם קורטני פלס, משחרר את עצמו לזריקה. לא מדויקת, רמל ברדלי כדור. קח גם את הזריקה ומחטיא, כדור קצר יוצא לו לימונד שם, לא מצליח להעביר את זה לקדיר. 9 שניות לשון ההתקפה. סטיל יכניס כדור. קורטני פלס לא מוצא שם את קדיר, טעות שלו. לא יותר מזה. הופה, הנה הזריקה שלא נכנסת. טפירו בחוץ, רוצה את הכדור. למה הוא לא מוציא? הנה הוצאה לטפירו, שנייה לזרוק, טפירו מחטיא, פלס ריבאונד, הנה 2-3.